מכבי לצ'מפיונס ליג, אבל שם הם לא הצליחו. נעמו לי מילותיך האחרונות, אני מאוד מודה לך. נעמו לא רק לך. אחת התלונות המקובלות נגד מערכת החינוך היא שהיא לא יכולה להיות טובה יותר מרמת המורות המורים המלמדים בה. אבל להאשים את המורים זה פתרון קל, לא חסרים מורות ומורים טובים, השאלה היא עד כמה הם מצליחים להשפיע על המערכת. שלום הפרופסור יהודה בר שלום, ראש את הספר לחינוך וחברה בקיירה האקדמית אונו, שותף לחיבור הספר אימם ולמענם על מורים מצטיינים. ושלום ליואל איפרגן, מורה למתמטיקה ואיש חינוך נערץ, יש לומר. טובים. צהריים מופלאים. למה מורים מצוינים לא מצליחים להפוך את המערכת למצטיינת? זאת בדיוק השאלה שנגרין ואני שאלנו את עצמנו, מדוע המערכת לא לומדת מהצלחות? והמורים האלה הם כל אחד סיפור הצלחה, ואני שוחחתי עם יואל שהוא אחד המורים בספר. וצריך להגיד שאנחנו אומרים כל מורה כזה הוא סיפור הצלחה, זה אומר שמורה שהצליח להנביט תלמידים כסיפורי הצלחה. את צודקת לגמרי, הם מצליחים פשוט לקחת אנשים, וליואל יש הרבה סיפורים כאלה שאף אחד לא האמין בהם, ולקחת אותם למקומות שאף אחד לא האמין שהם יגיעו. אז הטענה שלה, קחו את הספר הזה, העשרה מורים האלה משקפים מאות ואלפי מורים אחרים במערכת החינוך, וללמוד מהצלחות, במקום כל פעם לעשות רפורמה בסגנון סינגפור או בסגנון פינלנד, לבדוק מה אצלנו הולך ולהנביט ולהצמיח. אז מה הקסם שלך? קודם כל צריך לבוא עם פשן, עם דחף לדחוף ילדים ולהאמין בילדים. זה לפני הפיזיקה, הכימיה והמתמטיקה שיש לי, קודם כל מסתכל על הילד ואומר לעצמי, זה לא משהו טכנוקרטי. אני קודם כל צריך פה פן פסיכולוגי. יש לי ילד, בדרך כלל תלמידים שאני ראיתי בתחילת המסלול, זה ילדים שבאו ממקומות לא פשוטים, והמפגש הזה היה מפגש של מעבר ללמד את המתמטיקה. ילדים שלא האמינו בהם. לא האמינו בהם, לא רק בבית הספר. בכל הסביב שלהם, לא בשכונה שהם גרים, לא בבית שהם גדלים. וכשאתה בא ולוקח ילד כזה ומביא אותו למצוינות, זה להפוך אותו לדג סלמון נגד הזרם. וזה סיפוק. וזה לשנות מסלולי חיים, וכל ילד כזה ישנה מסלול של אחרים, כי זה ילד שצמח כנגד הלא, למד למצוא את הכן. עכשיו, אני נזכרת שוב ושוב, בכל פעם שאני מנהלת שיחה כזו, במשפט המופלא, או במסר המופלא שיוסי שריד העביר לתלמידים בגדרה. הוא אמר להם, אני החלטתי לא להיות סופר גדול ולא פרופסור באקדמיה, אני החלטתי ללכת לפוליטיקה, כי הכי בער לי, זה ללכת ולהגביע, רציתי להיות שר חינוך כדי להגביע חלומות של ילדים במקום שבו לא נותנים להם לחלום. כי גובה החלומות קובע מציאות. דבר, כל בסיסי המערכת מתקשה ללמוד. אני חושב שאחת הטרגדיות זה שרי חינוך מתחלפים אצלנו כל שנה וחצי, ואני מכיר שרי חינוך היטב. בכל חדה עם הטריק שלו. לא, הם נשים טובים, אבל אי אפשר בשנה וחצי לעשות שינוי שנתיים, שלוש. מה שצריך זה באמת רשות לאומית לחינוך מנותקת מהפוליטיקה. להיות תלוי בשר חינוך. משום שאיפרגן, המורה איפרגן המתולוגי, שאסף לו כל כך הרבה ילדים שהצליחו להגביע חלומות, למרות שדרכו על החלומות שלו שוב ושוב, עד שפחדו לחלום, הוא לא היה צריך שר שיגיד לו את זה, הוא היה צריך גישה, הוא היה צריך אהבה, הוא היה צריך להתכוון, הוא היה צריך ללכת בעקבות שוקתו בסך הכל. אבל אני חושב ששרים יסכילו לעשות, אם הם יקחו את המודלים כמו של יואל ומורים שכאלה, ופשוט יגייסו אותם ויגידו, אני כשר חינוך מוותר על היכולת שלי להשפיע בטווח הקצר, אני מקים רשות לדורות הבאים שתשפיע באופן מושכל לאורך שנים. ואני חושב שאפשר לקחת את הסיפורים כמו של יואל וכמו מורות ומורים נהדרים איזה אחרים. איזה סיפורים מצאתם? כל סיפור זה בעצם בדרך כלל אותו דפוס, בדרך כלל אנחנו התמקדנו באוכלוסיות מוחלשות, לא בבית ספר שממילא כולם מצטיינים בו, זה לא חוכמה למצוא איזה מורה עתיר תקציבים. מורים ברמלה, בשכונות מצוקה כאלה ואחרות, שהציפיות היו ממש ברצפה, והם באים, מה שנקרא, כנגד הטרגדיה, הציפיות כשהן ברצפה, הן יותר גרועות מהיעדר תקציב. ואני שואלת אותך, זה לא באמת רק כסף, זה להאמין. זה ממש לא רק כסף. אבל, לדעתי, צריך לשנות את דפוס הפעולה של המערכת. המערכת היא עצומה, היא גדולה. כשרוצים לבצע תוכניות, בדרך כלל באים רוחבית. שופים מאות מיליונים רוחבית. כשאתה עושה more of the same, אתה מקבל את the same. אתה לא... יש לך מורה גרוע שמקבל חמש שעות, כשאתה רוצה
להגביר את לימודי המתמטיקה, אתה נותן לו 8 שעות. אז התלמיד מקבל, הוא ה-8 שעות במקום 5 שעות. אני חושב שצריך לתת יותר אוטונומיה למנהלים. אני צריך שצריך לפתח יוזמות מקומיות. צריך לבוא עם ריבוי תפיסות. אין דרך אחת, אנחנו לא... לא לצמצם, להרחיב. כן, עכשיו, התקציבים, נשפחים פה תקציבים של מיליארדים. על כלום, יש, אתה אומר. יש הרבה מאה. אנשי חינוך טובים בשדה. תנו להם. תנו להם. לא הכל חייב לעבוד לפי תבניות אחידות. תנו להם. אז אולי באמת הדיכוטומיות הן שמצמצמות, הן שמגבילות. כשאנחנו מדברים על חינוך, צריך להיות משהו גמיש. והמערכת מסרת לגמישות. גם, את יודעת לגמרי, וגם כל העניין הזה של רב תרבותיות, היכולת לפרוץ את החומות, סיגל אל מאחת המורות בספר, מלמדת בשבח מופת, והיא התחילה בתקופה שבית הספר התחיל לנות את עצמו ולהעצים את עצמו, והיא באמת מהווה מין סוכן כניסה לחברה הישראלית, לחבר'ה שעם הזהות היהודית התלבטו וכו' וכו'. המערכת צריכה להיות הרבה יותר פתוחה, הרבה יותר גמישה, הרבה יותר רב תרבותית, ושיכולה ללמוד מגזר ממגזר ומגזר עם מגזר. עכשיו אנחנו מדברים על הנגשת מידע. מידע, אנחנו עוד לא מדברים על להאמין בעצמך, על להעצים, על לאפשר פניות לילד ללמוד, כי ילד שעסוק בערך שלו, אם הוא שווה או לא שווה, הוא לא פנוי באמת ללמוד. אז אנחנו מדברים על זה, לא מדברת על זה, אפילו רק על הנגשת מידע, זה מאוד תלוי מי עומד מולך, וההנגשה תלויה במי שאתה מנגיש לו. והמערכת מתעקשת להנגיש שוב ושוב בכלים מאוד מוגבלים, בכלים מסוג אחד. כן, אני חושב שזה משהו ידוע בשדה החינוך היום, שכל הידע האנושי נמצא בתוך הסמארטפון, אז רגע, מה אתה צריך להעביר מידע בכלל? אז המורים בספר הם באמת מורים שיודעים קודם כל ליצור קשר בין אישי מאוד מאוד משמעותי, ובעד הקשר הזה התלמידים מוכנים לעשות דברים מאוד קשים, ולפעמים מאוד משעממים שקשורים בתרגילי חשיבה ועיצוב עולם מחדש בשל הקשר שמורים האלה יודעים לדעת. התהליך החינוכי הוא ממש לא רק שאיבת ידע. זה דבר שולי בעיניי. הידע. התהליך החינוכי הוא בראש ובראשונה לגרום למי שנמצא אצלך, התלמיד, חניך, לרצות ולהאמין. הידע זה דבר... אני לימדתי ילדים בזמן אפס מסות של שנים. וזה ילדים שאף אחד מי שיש להם יכולת. אז הסיפור הוא איך אתה בונה את הטריגר של הילד, קודם כל תאמין בעצמך, איך אתה תוקף את הדימוי העצמי, איך אתה גורם לו, קודם כל לקום בבוקר ולהגיד, אני רוצה. זה דבר לא טריאלי. ואז אני יכול. ואז השמיים הם הגבול. ואנחנו מדברים על ילד שמתכתב עם המון המון אמירות וטקסטים ששרטו אותו והקטילו וקיפצו את נפשו לאורך כל חייו. אתה יכול לדבר איתו בשפה הלטינית הכי מפחידה, והוא... אוכל את המתמטיקה לארוחת בוקר, הוא רואה כמה, איך הלוגיקה שלו עובדת. למה? והלמידה היא לא... כי יש לו מורה דרך, יש לו מתווך, שזה מה שהוא רוצה לעשות כל הזמן, הוא מזהה את המעידות, הוא מושך לו עוד יד, והמערכת הרגילה ממיינת. אתה מועד פעמיים שלוש, אתה לא חמש יחידות ארבע, אתה לא ארבע, אתה שלוש, אתה לא רק מצב בית, רק מצב... המיונים, הקטלוגים. זה לא התפקיד של מורה. תם זמננו, השארתם לי טעם של עוד, שימחתם את ליבי, הרחבתם אותו למען האמת, אני מאוד מודה לשניכם. זהו, עד כאן עושים סדר חדש להיום, תודה שהייתם איתנו, נתראה בקרוב, אז להתראות. תודה רבה. עדיין רואים ושומעים אותנו. התבונה הזאת, היא הייתה עוד שייכת לאינדיאן, שמחנכים את הילדים שלהם בזה שהם אומרים להם רק מה טוב בהם, כי העולם כבר יגיד להם מה לא. זאת אומרת, זו תבונה עתיקה שנוכחת. למה המערכות מסרבות להקל אותה? זה הרבה מאמץ. זה דורש קשר מאוד מיוחד בין המורה לתלמיד והיכולת...